קנטטה לפוסטטה, לחן מוישה פישר, מילים חיים שפריץ, ועיבוד מוזיקלי זלמן הממטיר. מי שלא התנסה לא יבין מה חשובה יכולת להשתין. אתה עומד לוחץ ולוחץ, נדמה לך שעוד מעט אתה מתפוצץ, אתה צועק הצילו ולא עוזר כלום, הצינור פשוט סתום, וכל שעה או שעתיים נדמה לך שאתה עושה במכנסיים, אתה רץ מבית שימוש כמו כלב ליד כל עץ, אתה רץ ומתכווץ, לא עוזר לך עם הפישר שום דיאלוג, אתה נאלץ לבסוף לפנות לאורולוג, ואורולוג זה מין אינסטלטור בעברית שרברב שבשנות לימודיו רכש ידע רב. איך לחזור לכל חור מלפנים ומאחור, ואצלו מתחילה אופרציה לתיקון האינסטלציה, הוא חוזר לגופך מכל פינה וזווית, ולבסוף חותך לך את ההרמונית. אתה נושם לרווחה, מצב הרוח מתרומם, אתה נכנס לשירותים וזה גורם, וזה זורם, ועוד זורם, אתה חש כאילו נולדת מחדש. החשוב שלא תתאה ותבין שאתה לא חסר דבר בחיי ימים.